היי, היום אני רוצה לדבר איתכם על שני דברים שמאוד מבלבלים הרבה מאוד אנשים שאני פוגש. מה ההבדל בין צוואה להסכם יחסי ממון או הסכם חיים משותפים? שני הדברים האלה הם דברים שונים, אבל משלימים אחד את השני. הסכם יחסי ממון או הסכם חיים משותפים מגדירים את היקף העיזבון לאחר מותו של כל אחד מהצדדים. הצוואה קובעת מי ירש את אותו עיזבון. הדברים האלה משלימים אחד את השני. לדוגמה, נניח שיש לנו שני בני זוג, ולצורך העניין זה לא משנה אם כרגע הם נשואים או ידועים בציבור. ונאמר שלאחד מבני הזוג הזה יש 3 דירות שרשומות על שמו. והזוג הזה עורך הסכם שבו הם מפרידים ביניהם הפרדה רכושית מלאה את הדירות. כלומר, כל הדירות שייכות לאחד מבני הזוג בלבד. היה ואותו בן זוג ילך לעולמו, והוא לא השאיר צוואה, הרי שחצי מאותם נכסים ילכו לבן או בת הזוג שלו. אם הוא היה רוצה לשמור על הפרדה רכושית גם לאחר מותו, אז בהתאם להסכם יחסי ממון או הסכם חיים משותפים שמחו ביניהם, הוא היה צריך להגדיר גם בצוואה ששלושת הדירות האלו ילכו למי שהוא רוצה להוריש אותם, ולאו דווקא לבן בת הזוג שלו. מכיוון שאם אין צוואה, אז בן בת הזוג שלו יכולים לדרוש את אותם 3 דירות, 3 נכסים, בהתאם לחוק הירושה, בהתאם לירושה על פי דין, ואז הם זכאים לחצי מהעיזבון שלו. אז בואו נעשה סדר. הסכם יחסי ממון, הסכם חיים משותפים, קובע את היקף העיזבון, והצוואה קובעת איך יחולק אותו עיזבון. עכשיו, אם אנחנו רוצים שבמותנו העיזבון יחולק בהתאם לאיך שניהלנו את החיים שלנו, את הנכסים שלנו במהלך החיים, אז כדאי מאוד שנעשה צוואה שהיא משלימה לאותו הסכם שערכנו בחיינו, הסכם יחסי ממון או הסכם חיים משותפים. אם זה עדיין לא ברור, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן עוד שאלות. תודה.